ביקור הגומלין של צוות אילטון בקישורית לא איחר לבוא. משעות הבוקר פתחו השפים של המלון בהכנת ארוחת הצהריים במטבח של קישורית. הכנו רשימה לפי תפריט שאנחנו הכנו ודאגו לנו לכל מה שביקשנו. קבלת פנים הייתה מאוד מאוד טובה, דאגו לנו מאוד. מאוחר יותר הצטרפו יתר אנשי צוות המלון והתפזרו לעבודה בענפי קישורית. פה אני עוקרת את כל הצמחים האלה מהגדר. בבוקר אספתי כרובים, אחר כך אספתי ביצים מהלול. אני פה נמצאת במכבסה, עוזרת לחברים, לחפש, למען, לקפל. שטפנו כלבים וסיפרנו כלבים והברשנו אותם ועשינו איתם טיול. הזמן קצר והמלאכה מרובה מכדי להספיק להיות בכל ענף ובכל מקום. אך מי שרצה, הספיק המון. עבדתי בנגריה, עבדתי בכלבייה, איפה היה עוד? פינת חי, בעורבה. ארוחת הצהריים ברמה של 5 כוכבים הוגשה בחדר האוכל של קישורית בסגנון המלון. כל הצוות פה הכין הרבה מאוד דברים. יש כאן בשר נפלא וסלטים ולחם שאפו במיוחד. זה פשוט אחלה ארוחה. היום עבר מהר והיה מלא בחוויות טובות המחזקות את הקשר המיוחד שנוצר בין קישורית למלון אילטון תל אביב. כיף שהם באו, ולוואי שיעבור שוב פעם. תצא מן הכלל, אפילו נעלה. הלוואי ונבוא כל שבוע. כל שבוע אנחנו באים. מדהים. האנשים פה מקסימים, מדריכים אותנו פיקס, ונהנים קצת עבודת אדמה, זה טוב. נשמה טובה הוא, ממש כיף. ממש הוא עוזר וחמוד, ממש. עשר, בסדר? באנו וטרחנו ועשינו את זה מכל הלב ומכל הנשמה, ואנחנו אוהבים אתכם. אפילו ראינו כבשה אחרי המלטה.